אנחנו יוצאים החוצה כדי לפגוש את האוטובוס, הרווחנו את הצ'ופר הזה, שזה מה שנקרא נקיקי יפתח או סדקי יפתח. הקיבוץ יפתח נמצא 3 קילומטרים מאיתנו, ולמעשה אנחנו נמצאים בתוך בקעה שכרגע אנחנו לא רואים אותה, ואנחנו נצא בנסיעה דרך אותה בקעה שנקראת בקעת קדש. אנחנו נכיר אותה היטב, כי בשבוע הבא אנחנו נלך בנחל קדש, שגם הוא חלק מהבקעה, והבקעה הזו נוצרה כתוצאה מקרסט. מה זה קרסט? קרסט זה חבל ארץ בסלובניה, ועל שם החבל ארץ הזה נקראת התופעה הזו, שם זה נמצא בצורה משמעותית. מה זה התופעה הזו? התופעה של הקרסט זה בעצם עיכול של סלע, עיכול באלף, על ידי מים חומציים. מה זאת אומרת? מים, הם, קודם כל הם חומציים, הגשם שיורד כבר יש בו איזושהי כמות קטנה של חומצה, אבל כשהוא מגיע לקרקע והוא בעצם אוסף את החומרים האורגניים שנמצאים בקרקע, ואחרי זה הוא ממשיך לזרום, אחרי שהוא כבר הגיע וחלחל דרך הקרקע, המים האלה, החומציים, יכולים לאט לאט להמיס את סלע הגיר. סלע הגיר מומס בקלות יחסית על ידי המים, והתופעות הקרסטיות קורות בדרך כלל בסלע גיר, אנחנו בסלע גיר. וכל המערות שאנחנו מוצאים בגליל, מי שמכיר, מערת פער, מערת אלמה, המערות האחרות, שהן מערות מפורסמות, קשורות לתופעה הקרסית, קשורות למסע של סלע הגיר על ידי מים נושאי חומצה. בעצם כל מים, כמו שאמרנו, נושאים חומצה באיזשהו שלב, והמסע הזו יוצרת בעצם סדקים, חללים, ויכולות ותופעות שונות שקשורות בעצם לקרס. אנחנו נכיר עוד תופעות אחרות, לא רק סדקים, יש תופעות של קריסה של עמק, דולינה ופוליה ועוד תופעות אחרות שאולי אתם שמעתם את השמות שלהם, אבל אנחנו עוד נדבר עליהם. בכל מקרה, תופעה שקשורה כמובן לסיפור, וגם מערות נטיפים שנוצרות בתנאים מאוד מסוימים, אבל זה כבר סיפור בפני עצמו. זה סלע גיר שהוא מס, ולמעשה מה שיצר פה את הנקיקים ואת השבירה.